היוש, כאן הכתבת שלכם, אריק קולוסוב, נהים מאוד. היי, אני אריקה. I'm 21 years old from Tel Aviv. Oh, יש פה ג'וק. אני יודעת שאני אראו אותו במצלמה. רואים אותו. אתם רואים את הדבר הקטן החום הזה? Oh my god. זה קטני! טוב, זה עניינו. אני בת 21 מתל אביב. החלטתי לפתוח ערוץ יוטיוב כדי לעזור לבני אדם ולהוכיח כמה אני יכולה להעניק. כבן אדם כל כך טוב, כי פשוט יש לי כל כך הרבה טוב להציע. היא כל כך מלאת ערכים. חשבתי שאני יכולה לפתוח ערוץ יוטיוב ופשוט להשפיע. פשוט להיות מישהי בעולם הזה. בכל אופן, חשבתי שאני אוכל כזה להראות לעולם מי אני באמת, חוץ מלכתוב פוסטים ולהעלות תמונות שלי בעירום ולהיות סנסציית פרובוקציה של הקהילה הגאה, ולהראות שאני גם יכולה להיות ערכית, אלמנטרית, חכמה ומצחיקה. בכל אופן, אז אתם הכי מוזמנים להישאר ולצפות, כל מי שרוצה לסנוע אותי וכזה לעשות הלייקים זה מהמם. אני מקבלת צפיות על זה, על כל 1,000 צפיות אני מקבלת, לא זוכרת כמה, $10? $100? דולר? לא זוכרת. אז אתם מה זה מוזמנים להגיע, ורק רציתי ש... שזהו, נאחל לי בהצלחה, ויהיה ממש כיף, ו... ביי ביי פודלס!